ערב טוב. אני מסתכל מי מהדוברים השאיר פה את מה שכתב, אז אני אולי אשתמש בו. כמו תמיד אני כועס על חיים ילין. הוא כבר התחיל להביא נזקים. הוא כבר התחיל לעסוק בפיתויים עם גרעין הראל, וזה לא חדש בשבילי, כי אני ידעתי, כמו שאמרתם בהתחלה, שאמרנו לכם שזה יהיה בעוד שנה, לא האמנו, אז זה קרה בעוד שנה. עכשיו אני אומר לכם שבשנה הקרובה יריבו המועצות איפה תהיו, וגם זה התקדמות גדולה מאוד. אבל מעבר לזה, חיים, אילולי אתה במועצה שלך, איפה הוא יושב? מאיר. העניין הזה לא היה מתקיים, אבל אולי במקום אחר, אולי יותר זמן, כי היינו במצב, תכף אני אדבר על ההיסטוריה, אבל היינו במצב שבמשך חודשיים, 3 או 4 התחננו לכל מיני מקומות. התחננו לאיזה מחנה על יד מצפה רמון, ושילמנו למלון במצפה רמון, וחיפשנו כל מיני אלטרנטיביות בקיבוץ של אחד הקיבוצים של רמת הנגב, ועם הצבא חיפשנו שטח ורצינו לעלות על מחנה. היה חיפוש בלתי רגיל עד שנפלנו הנה, ושנפלנו הנה אחרי 5 דקות זה נגמר. מזה התחילה ההצלחה. אז זה מועצה שככה מתנהגת. חלק מהפיתוח פה היה בכלל תוך המלחמה, וזה גם לא יקל, אבל הכל נעשה והכל בסדר והכל נגמר. אבל אני מאוד שמח שזה נגמר ככה, ואני חושב שגם לאבא, עם חבורה שכמוכם, אנחנו נתקדם די מהר, ובסוף תגיעו בדיוק לאן שתרצו, ותבנו בדיוק בתים מבוץ או בתים מקש או איזה בתים שתרצו. לפי דעתי בשבוע הבא כבר יצא המכרז למתכננים, זה לא אמרת יואל. אבל אותי מדאיגה בעיה אחרת. בשנות ה-50 המאוחרות נניח, או האמצעיות, קרא בן גוריון לנוער בישראל ללכת לנגב. בשנות ה-2000, העשור הראשון, בשנת 2015, שלחה הממשלה, לא הממשלה, אבל שלח המינהל את קלגסיו להחזיר את הצעירים מהנגב, להוריד את הצעירים מהנגב. קרה פה דבר כמעט פלילי, שחבורה של צעירים, אחרי גיבוש ארוך מאוד, ואחרי תקלות גדולות מאוד בחטיבה להתיישבות, שגם אני ביניהם, שלא, לא ספרנו אתכם, או לא התייחסנו לרצונות שלכם, והחלטתם לעשות מעשה בלתי חוקי בעליל, ללכת להתיישב בנגב. לא על בית של מישהו, ולא ביהודה ושומרון, ולא על שטח צבאי, ולא על שטח בינלאומי, במקום שנפש חיה איננה שמה, וכל נפש חיה שתהיה שם יכולה רק להוסיף לכל הדברים שמדינת ישראל צריכה אותם. בקיצור, ליישב את הנגב. לא עברו, אני חושב, 24 שעות, ודרך אגב, צריך לתת להם קומפלימנט, כי הם עשו עלייה רצינית מאוד, מפתיעה, מושקעת, בשטח קשה, שקשה להגיע אליו. שמעתם עם הג'יפ של מי, אני לא יודע מה, וגם לי היה קשה. הביאה לשם 30 בונגלוס, מים, שירותים, משטח מסודר. אני באתי לפגש אותם, אז נפגשנו באולם שלהם, באולם המרכזי. הוא היה מכמה סמרטוטים, אבל זה היה אולם המרכזי. ולא עברו 24 שעות. ופתאום מסתכלים בבוקר למטה על כביש שדה בוקר מצפה רמון. אולי גם בן גוריון ראה, כי הוא בקו אוויר ישר לשם, הקבר שלו. תנועה, שיירה של מחלצים, אמבולנסים, סמטרלרים עם איך קוראים לזה? שופלים. לא, עם אוכלות. כן, אוכלות, שופלים, משטרה. מה קרה? אם היו בדואים זה לא היה קורה. הסורים על הגדר? מה זה אם היו בדואים? אם היו בדואים זה לא היה קורה. אני אומר, עזוב את הבדואים, יש 40-50 משפחות יושבות בצפון תל אביב, התיישבו במדשאה של תחנת הרכבת. מישהו נוגע בהם?
מישהו מסתכל עליהם? איפה כל תשומת הלב? בנגב היבש הזה, גבעה שאם אנחנו נשב שם, ישבו שם שנה הבאה בדואים, והייתה משימה בלתי רגילה למינהל מקרקעי ישראל, במדינת ישראל, שיושבים שם אנשים שיודעים מה זה להתיישב במשרד השיכון. יודעים. ומי שמנהל את ההתקפה הזאת, הגדולה, זה יועצים משפטיים. אז מה, לול גבעה בלי רשות? תרדו, אל תרדו, בואו נסדיר את זה, בואו נבדוק מה האפשרויות. פגעתם במישהו, תזוזו שמאלה, הכל אותו דבר, שמאלה וימינה. לא עשיתם איזה, מילאתם איזה טופס, צריך לעשות ועדת קבלה? לא, אין עם מי לדבר. זה מדינת ישראל בשנות ה-2000. זה הציונות, זה ההתיישבות, שזה מילים שצריך מאוד להיזהר באיזה פורום אתה נמצא, אם אתה יכול להגיד אותם בקול רם. אז זה הדבר השלילי, כי אתם עליתם, אתם יודעים מה עשיתם, אבל אני אומר לאחרים פה, עליתם כי באתם לחטיבה להתיישבות, אליי לא באתם, אבל כתבתי לי מכתב שהוא ישנו אצלי עד היום, מאוד מסודר, מאוד מפורט, עם רשימה של כל הבנדיטים, איפה היו, איפה למדו, איפה שירתו בצבא. אני אומר לכם, אין סיירת שלא מיוצגת בגרעין הזה. זה חבורה, אנחנו התאהבנו מהרגע הראשון, והיו כמה שהתחילו עם כל השטויות שלהם, כאלה שיש להם כל מיני הפרעות כאלה מהסוג הזה, אבל זה, הלוואי שיהיו לנו עוד 100 גרעינים כאלה בדרום. עלו, לא ביקשו כסף ולא ביקשו עזרה ולא שום דבר. העזרה הראשונה שהם ביקשו שנספק להם מים. אז נדמה לי שלחנו להם איזה טנקר מים שבקושי הגיע לשם. אבל זהו. טוב, בינינו העניין הזה מאוד חרה לנו ומאוד מצא חן בינינו, והחלטנו שאנחנו לוקחים את הפרויקט אלינו. מפגישה אחת או שתיים התרשמנו מהגרעין, אני לא אוהב את הכינוסים שלהם, כולם יושבים בישיבת צפרדע כזאת, אבל זה כנראה איזה נוהג שלהם, אבל הכרנו כמעט את כולם, ראינו את המקור שלהם, ראינו את העבר שלהם, ראינו את ההתנהגות שלהם, ראינו את המסלול שלהם, ראינו את הדרך שלהם, ראינו כמה בטלות ב-60 כל ההשמצות, כל מי שהשמיץ, ואני לא רוצה לרדת לפרטים, בדיוק כשהיינו ילדים היינו אומרים הכל חוזר אליך. אז זה המצב. ואז ניסינו לחפש מקום ונתקלנו בקושיים עצומים, ואני לא אפרט איפה ומה, אבל נתקלנו בקושיים רציניים אפילו מצד ההתיישבות העובדת. והמקום היחידי בסוף כמעט קרוב מאוד לייאוש, נפגשנו פה עם ילי, נפגשנו פה עם סגנו הנחמד, קיבלנו תשובה על המקום שכן, על המקום נקבע המקום, ואז מיד נכנסנו לעבודה והכל הלך להסתדר. אז אני רוצה להגיד שתודות צריך להגיד כמעט לכולם, כי אין מי שלא תרם את היד. זאת אומרת, אין את מי להשמיץ פה באזור הזה. לא הייתה פה שום התנגדות, לא היה פה שום הפרעה, הכל הלך יוצא מן הכלל. המועצה קיבלה אותם, ואני מאוד מפחד שילין פה ישקיע את המאמצים שלו, והוא יודע להשיג מה שהוא רוצה, והוא יסחוב אתכם לכיוון אחר, אבל זה אני ממש לא אתערב, כי אנחנו החלטנו שהכיוון יהיה כזה שתרצו בו, תרצו שם, תרצו פה, איפה שתרצו. אנחנו מנסים לקדם כמובן את התוכניות ואת כל הדברים, למרות הקושיים הגדולים השנה שיש לנו תקציבים. אני חושב שזהו, אני רוצה להעיר לאיציק, אין כוונה להצטרף ליישוב קיים. זאת אומרת, יש יישוב שהוא לא קיים ולא פעם, אין שם כלום, אז אם צריכים לתת, הגרעין הזה צריכים להיות ביישוב שהם נותנים את הטון, כי המסלול שלהם, החשיבה שלהם, היא כזאת שאנחנו רוצים. אנחנו מקווים שהם יצטרפו הרבה חדשים, וזהו. אנחנו מאוד שמחים שהעניין הזה נגמר ככה, ואם נוכל נעשה עוד כמה גרעינים כאלה, ונמשיך לעזור לכם ככל שנוכל. תודה רבה.